Boum, trach! Les Moshe Bulbo, c'est le chef, c'est Moutag! J'ai le chumous, la chumous, c'est le ptatsa. אני לא אוהב להשפיל אנשים, אבל יש לי חומוס מפחיד. באתי לנצח את משחקי השף. אך שלי, אני לא רואה אף אחד בעיניים. אני אומר לכם, זה הולך להיות קרב החומוס הגדול. יש פה תבלין מעניין שאני עוד מנסה להבין אותו. אבל החומוס עצמו דחוס, לא אוורירי. בוא נראה אותך עושה חומוס. משחקי השף.